وردي كل عدشة ميكروسكوب هيدي شمامة كل ساسون بكل سمحة كل عدن بكل كلة يا ويلي شلوم بدبرة شتحن حلو جاب المشالف فيه يو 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 يا وردي زنس تجيلي رك ريجا عسل بدور ايش لي خايش יש איזה טעם של חרה תכיני לי משהו לשתות עם עייפים מהנסיעה באמת גברת ריקה את לא יכולה להיזהר נטו להשכלה בכלל מעזריאל תצא תורה מה זאת אומרת מה הייתה השאלה מי הם עשרת הצדיקים שבחייהם הובטח להם גן עדן בטח סנג לך, יהודה בן זיסרה, בתרמת מרוע, ישוע בן לוי, בתרמת מרוע, ישוע בן לוי, ואחד בססטן. אתה רואה, כבוד הרב, מעזריאל תצא תורה, וכל היום עוסק בתורה. מה זאת אומרת? את כל הבחורות הוא לוקח אחריין הזה, את כל הבחורות. כבודו, אם אפשר, אני באתי מצד השטחן, חנוכה, הוא חולה מת, הוא מבקש תמלוגים. אה? דהיינו ג'ובות. ג'ובות. רגע, יוינה שלי זה יוינה שלך? בינות עדר שירביצייני, על מי מנוחות ינעלייני, היידי דידי ביי דידי דיבום, להמן שמו. סבא, אתה קונילמר. זהו גבירותיי ורבותיי, אנחנו יושבים לסעוד סעודה. ועכשיו קטע אחרון לסיום. ססון, מה קרה? עבר ביניכם חתול שחור? לא, מה פתאום, רק אתמול אכלנו ביחד ארוחת ערב חגיגית.